שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, מבזק שנמצא בעיצומו של תחילתו של משבר הקורונה. אנחנו ננסה לעשות סדר בדברים, וכבר עכשיו אני אגיד שהמבזק הזה מוגש בחסותכם ובזכותכם, התומכים בקמפיין מימון ההמונים שלי, בזכותכם המבזקים האלה מגיעים לאוויר העולם ומהווים אלטרנטיבה, סדר יום של אמת אל מול מה שקורה באמצעי התקשורת. אז, כותרות מבזק חדשות הדמוקרטיה היום. נתניהו חייב לזוז הציג. ולתת לאחרים לנהל את המשבר. יש גם אמירה ברורה של רוב הציבור שאינו רוצה את נתניהו על הגה המדינה, יש אמירה ברורה של הציבור שאינו מאמין לנתניהו, אנחנו לא יכולים להאמין שההחלטות שלו הן חפות משיקולים אישיים שנועדו להציל אותו מאימת הדין, ונתניהו, הוא היה שר הבריאות רוב השנים בעשור האחרון, והוא האחראי הראשי למחדל חוסר היערכות של מערכת הבריאות לקראת משבר הקורונה שלא מפתיע והיה צפוי להגיע. אז אנחנו מתחילים עם זה ואנחנו נתחיל בכך שאנחנו נזכיר. נתניהו אמור להגיע לבית המשפט ביום שלישי הקרוב. משפטו אמור להיפתח ביום שלישי הקרוב. זה הרגע שממנו נתניהו חושש יותר מכל, זה הרגע שמהווה את השיקול המרכזי בחייו של נתניהו, מהרגע שהוא קם בבוקר ועד הרגע שהוא הולך לישון. הפחד של נתניהו מהדין, מהמשפט ומהכלא מנהל את נתניהו. לא רק היום, לא רק בשבוע האחרון, לא רק בשבועות האחרונים, אלא בשנים. האחרונות. כל החקירות, כל מה שקרה עד היום, מתנקז לרגע הזה של תחילת המשפט שלו. ואת הרגע הזה הוא ניסה לדחות באמצעות אלף מערכות בחירות, או יותר נכון שלוש מערכות בחירות, כשהוא מבחינתו מבשל כבר את הרביעית והחמישית והשישית. את הרגע הזה הוא ניסה לדחות באמצעות שלל תרגילים, ועכשיו כל ה... משבר החירום האישי של נתניהו פוגש את המשבר בשעת החירום הלאומית שלנו. השאלה האם יש איזושהי התאמה, האם יש תואם בין מפגש האינטרסים הזה, וכמובן שהתשובה לכך היא שאנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו לא יכולים לדעת האם ההחלטות שמקבל נתניהו, בין אם זה סגר מלא או סגר חלקי או השבתה כזאת או השבתה אחרת, האם ההחלטות האלה הן החלטות נקיות האם ההחלטות האלה הן החלטות מקצועיות? אנחנו שומעים דיווחים. בעיתונות ובאולפנים מעיתונאים שונים שאנחנו שומעים שבדיונים עם אנשי משרד הבריאות ועם אנשי משרד האוצר וכל הגורמים המוסמכים שנתניהו מהווה הסמן הימני. שימו לב לדברים שאמרה אתמול רינה מצליח באולפן חדשות 12 ושאפו לרינה מצליח על כך שהיא דיברה על כך שהוא מהווה את הסמן הימני כלומר זה שדוחף להחלטות יותר מחמירות זה שדוחף להחלטות יותר קיצוניות. עכשיו ייתכן שצריך לעשות דברים מאוד מאוד חמורים ייתכן שאולי אפילו צריך לעשות דברים עוד יותר חמורים אנחנו לא נתיימר לדעת, אנחנו רק נתיימר לשים את סימן השאלה ולהגיד שאין לנו מושג האם ההחלטות שלו נקיות. ואנחנו ראינו איך עד עכשיו הוא התנהל פעמים רבות בניגוד לאינטרס הציבורי, אבל לטובתו שלו. שהרי אם היה אכפת לו מאזרחי המדינה ומהאינטרס הציבורי, אז כבר בבחירות מועד א', זוכרים? הוא היה מחזיר את המנדט לנשיא ונותן למישהו אחר להרכיב ממשלה ולא גורר אותנו למערכת בחירות נוספת. שעולה לנו מיליארדים, אוקיי? כבר שם ראינו דוגמה אחת מתוך אין ספור דוגמאות שבהן הוא גורר מדינה שלמה לטובת השיקולים האישיים שלו. ומכיוון שאנחנו לא יכולים להאמין שההחלטות שלו הן החלטות ענייניות ומקצועיות, כשבאמת האינטרס הציבורי לנגד עיניו עולה כבר סימן קריאה אחד, מדוע הוא צריך לזוז הצידה מלנהל את משבר הקורונה. שתיים, לפני דקה ורבע, הייתה כאן מערכת בחירות. ציבור שלם יצא להצביע בפעם השלישית השנה. והציבור הזה אמר באופן ברור ונחרץ. 62 מנדטים אמרו לא רוצים את ביבי על הגה המדינה. לא רוצים אותך כמי שעומד בראש המדינה ומנהל אותה. 62 לעומת 58 זה רוב ברור ומובהק. והרוב הזה גם אומר בצורה מאוד ברורה שהוא לא מאמין לנתניהו. הסיפור הזה של להאמין למנהיג, הסיפור הזה של להאמין למנהיג ובשעת משבר. בדיוק כשצריך את מירב האמון של הציבור בהנהגה. כאן אנחנו נמצאים במשבר אמון חמור וחריף של רוב הציבור במי שנמצא על ההגה. ולכן, מכל הסיבות האלה, הוא צריך לזוז הצידה ולתת לאנשים אחרים לנהל את משבר הקורונה. אבל זה לא נגמר כאן, כי אם אנחנו ניגע בנושא עצמו, בנושא מערכת הבריאות, אנחנו נראה שמי שאחראי לכך שמשרד הבריאות ומערכת הבריאות כולה לא ערוכים למשבר הקורונה, זה נתניהו. מי היה שר הבריאות רוב השנים בעשור האחרון? בנימין נתניהו. למעשה עד לאחרונה, עד סוף דצמבר האחרון הוא היה שר הבריאות. הסיבה היחידה שהוא החזיר את התיק הזה ושם מישהו אחר במקומו הייתה רק כי הוגש נגדו כתב אישום והוא היה צריך להתפטר מתפקידו כשר על פי חוק. והוא היה ארבע שנים בנגלה האחרונה, הוא היה מאז 2015 שר הבריאות. ועכשיו תיקחו את הנתון הזה ותשימו אותו לצד הקריאה. זעקה, יותר נכון, זעקת האצילו שאנחנו שומעים מצוותים רפואיים מבתי חולים ברחבי הארץ שקוראים, אין לנו מסכות, אין לנו ציוד מגן, אין לנו ציוד חיטוי, וחמור מזה, אין מספיק ערכות בדיקה לגילוי הקורונה. עכשיו תשימו לב לדבר מעניין, כי כאן אם אתם שואלים אותי, תמון אולי המחדל הכי גדול שעוד עלול להתברר בהמשך, כשתקום ועדת החקירה שתבדוק איך התנהלה מדינת ישראל מול משבר הקורונה. שימו לב, אנחנו שומעים הרבה. שאין בדיקות לאנשים שיש להם תסמינים של המחלה, אבל בגלל שהם לא עומדים בקריטריונים. זאת אומרת, הם לא חזרו מחול, יש להם את התסמינים, הם מגיעים לבתי החולים, הם עם, עם, עם דלקת ריאות, עם שיעול, עם כל התסמינים, ובכל זאת לא בודקים אותם, מאשפזים אותם, מטפלים בהם, שמים אותם במחלקות הפנימיות, לפעמים אפילו במסדרון, כי זה, כי זה מה שקורה כשמערכת הבריאות קורסת בשגרה. בית נתניהו באחריותך, אז הם מאושפזים שם ברגיל ואז הם נשלחים הביתה ורק אחר כך, פתאום כשכבר כן בודקים אותם, רק אז מתגלה שהם בעצם היו חיוביים לקורונה. ולמה הם לא נבדקו מלכתחילה? מה זה אותם קריטריונים מוקפדים? מדוע צוותים רפואיים שנחשפים לחולים כאלה לא נבדקים לקורונה? או טוב ששאלתם, הסיבה היא שיש מחסור בערכות בדיקה לגילוי הקורונה. עכשיו הייתם מצפים, הייתם מצפים שמדינה שהיא אה, יודעת הרבה משברים והיא למודעת הרבה אה, שעות קשות ומחלות ואיומים ואויבים וכולי וכולי, הייתם מצפים שמדינה כזאת שיהיו לה מחסני חירום מלאים. ששם במחסני החירום יהיו מסכות וציוד מגן לצוותים הרפואיים וציוד חיטוי וכמובן שערכות בדיקה יהיו בכמויות, מה זה מספקות? אקסטרה, אקסטרה. ואנחנו לא מדברים, שיהיה ברור, מגפת הקורונה שהוכרזה, לא מדובר באיזושהי הפתעה. כבר עשור מדברים על כך שאחרי שב-2009 הייתה מגפה אחרת של שפעת החזירים והיו לקחים בעקבות זה ויש מדינות שהנפיקו דוחות והפיקו לקחים ועשו היערכויות בהתאם. אין פה איזו דרמה גדולה מבחינת ההפתעה בעניין הזה, היה ידוע שתגיע איזושהי מגפה גלובלית נוספת בתוך עשור. אז בזמן שמדינות אחרות נורמליות מתוקנות נערכו לזה במשרד הבריאות תחת פיקודו של נתניהו רוב הזמן, לא נערכו. והערכות בדיקה האלה מרגע שהחלה להתפרץ המגפה הזאת בסין, ואנחנו מדברים על אה, לקראת אמצע סוף דצמבר. ואז בשבועות הראשונים של ינואר, כשהתחילו לראות שהדבר הזה מדבק, כשהתחילו לראות שהדבר הזה מתחיל להתפזר, כשהתחילו לסגור טיסות, נכנסים, יוצאים, לא יוצאים, לא באים לסין, כן, סוגרים, כאשר כבר אז זה התחיל, מדוע אז משרד הבריאות לא הצטייד בערכות בדיקה מספקות? מדוע אז משרד הבריאות לא התחיל בבדיקות יזומות, אקטיביות, על ידו לכל מי שמגיע מחו"ל לישראל, כל מי שמגיע מסין, כל מי שאיכשהו נמצא בקשר לפלח אוכלוסיות מסוימות ובצורה אקטיבית להתחיל לבדוק כדי לזהות וכדי לאתר מראש, כדי לבודד מראש, כדי לא להגיע למצב שבו אנחנו נמצאים היום, שפתאום עכשיו על הפרק סגר שלם של המדינה ששוקלים אותו ושוקלים השבתה של כל המשק למעט שירותים חיוניים ודרמה כלכלית אדירה. האם זה יכול היה להימנע עם צעדים שהיו ננקטים מראש, ואם היה מלאי של ערכות בדיקה מראש, שהיה מאתר את הנשאים ואת הנדבקים מראש, ומבודד אותם מהקהילה מראש? האם, האם מדינת ישראל יכולה לצאת רגע מהקטע הזה של יהיה בסדר, וכל התרבות הזאת, ולהיערך מראש לדברים שידועים מראש? בוודאי שכן, אם יש על ההגה מישהו שטובת הציבור בראש מעייניו. אם יש על ההגה מישהו שלא המשפט שלו מעניין אותו, ולא תרגילי בחירות, ותרגילי שרדות, ותרגילי האחזות בשלטון מעניינים אותו. אבל נתניהו, בכל החודשים האחרונים, בוודאי מאז שפרץ משבר הקורונה, עסוק אך ורק בהצלתו האישית ממשבר החירום האישי שלו. ולכן זה לא רק דיבור בעלמא, כזה באוויר, שאנחנו אומרים שאנחנו לא יכולים לסמוך שהשיקולים שלו עניינים. עובדה, עובדה שמרגע שהמשבר הזה פרץ, ומרגע שהתברר שהסיפור הזה הוא סיפור גדול, שהולך להתפשט לעולם, לא נעשו צעדים כבר לפני חודש וכבר לפני חודשיים. עכשיו מספרים לנו שאם עכשיו יש מאות בדיקות ביום, הולכים שבוע הבא להגדיל את זה לאלפיים בדיקות ביום ואולי יותר. למה לא אלפיים בדיקות היה כבר לפני שבוע? למה לא ארבעת אלפים בדיקות אולי? מי אמר שאלפיים זה המספר? למה הצוותים רפואיים? תשימו לב, כמעט אלף איש, אלף אחיות ורופאים ואנשי צוותים רפואיים נמצאים בבידוד כי הם נחשפו. לחולי קורונה שלא נבדקו מראש כי הם לא עמדו בקריטריונים, כי לא היו מספיק ערכות בדיקה. אתם קולטים את זה? כמעט אלף איש שאמורים עכשיו להיות בחזית המלחמה בקורונה, לא נמצאים בחזית המלחמה, הם נמצאים בבידוד, כי הם נחשפו לחולים שלא ניתן היה לבדוק אותם כי אין מספיק ערכות בדיקה. אוקיי? המחדל מתחיל להיות יותר ברור. אז, נתניהו לא יכול להיות האיש עם הידיים על ההגה בניהול המשבר הזה. לא מכל הסיבות שציינתי קודם, שאין לו את האמון של העם, שאי אפשר להאמין שההחלטות שלו נקיות, שרוב, ה, שרוב הציבור לא רוצה אותו בכלל על ההגה, וגם כי הוא אחראי למשבר הזה. הוא אחראי לכך שאנחנו מגיעים לשעה הזאת לא ערוכים ולא מוכנים. אז מי שאחראי על המשבר הזה, אותו נשאיר על ההגה? מה, אנחנו יצאנו מדעתנו? אז כמובן שנתניהו בא ביוזמה, כי הוא כל הזמן בא ביוזמות ותרגילים פוליטיים כאלה ואחרים להצלתו האישית עם ממשלת חירום לאומית. כן, ממשלת חירום לאומית. מי שעקב שם לב בוודאי שלא מדובר בהצעה רצינית, כי כחול לבן אגב החזירו תשובה רצינית והזמינו אותו לדיון רציני בנושא, הרי מדובר ב... שעת חירום לאומית, זה עניין של דיון רציני, אבל נתניהו, ההצעה שלו, מה בעצם אמרה? היא אמרה, אני אשאר עם החברים שלי בבלוק, כן, ואתם כחול לבן תבואו בלי החברים שלכם מהבלוק שלכם, ניתן לכם איזה שניים, שלושה, ארבעה שרים ככה, בחאוואה, מה שנקרא, ונקרא לזה ממשלת חירום לאומית, ובקיצור, ממשלת חירום הצלתית אישית של נתניהו. את זה הוא מנסה לארגן, אבל שופריו מנסים לקדם את זה בכל אמצעי התקשורת, והם אומרים, רגע, יש משבר הקורונה, איך אתם רוצים עכשיו שיפתח משפטו? אותם אלה שנאמו לנו שהוא מסוגל גם להיות ראש ממשלה ולנהל את ענייני המדינה, וגם לנהל משפט באותו זמן, פתאום הם קולטים, אה ah, לא, עכשיו אי אפשר, ובגלל שאי אפשר צריך ממשלת חירום, וטוענים, כמובן רק בראשותו, כי הוא, כי הוא, כי הוא מה? כי הוא אחראי למשבר? מי שאחראי על המשבר יישאר עם הידיים על ההגה? אז רוצים ממשלת חירום לאומית? בבקשה. יש מישהו, יש מישהו שהציבור נתן את מבטחו בו ואת האמון בו. המישהו הזה, והוא יכול להיעזר באנשי מקצוע נוספים, ואפשר להביא את מצדי, לארגן את מועצת כל אה, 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 מנהלי בתי החולים בישראל שינהלו את המשבר הזה, אפשר לארגן אנשי מקצוע וכולי. אבל אם אנחנו מסתכלים על מי, ש... על מי שעומד כאלטרנטיבה לנתניהו והוא מחר הולך לגשת לנשיא וייתכן שבאמתחתו מירב הממליצים כדי לקבל את המנדט להרכיב ממשלה זה מישהו שכבר ניהל לא רק משברים, ניהל מלחמות וניהל ארגון גדול שנקרא צה"ל מדובר ברמטכ"ל לשעבר, ואני מדברת על גנץ. רוצים ממשלת חירום לאומית? בבקשה, הנה יש מישהו שהידיים שלו יכולות להיות על הגה הספינה הזאתי. אבל לא זה שאחראי למשבר. אבל נתניהו, בגלל שטובת האזרחים... לא מעניינת אותו, בגלל שרק טובתו האישית מעניינת אותו, משתמש במשבר הזה, משתמש במשבר הקורונה לצרכים האישיים, ההישרדותיים, המשפטיים שלו. זה מה שקורה כאן, זאת האמת לגבי מה שקורה כאן. ואם הוא היה רציני, אז הוא היה מזמין את כחול לבן, והוא היה מציע להם לחלוק בצורה שוויונית לגמרי לתפקידי השרים הבכירים, והוא היה מאפשר להם שיכניסו מישהו לתפקיד שר המשפטים במקום... השליח שלו, שתכף נזכיר עליו מילה, והוא היה מאפשר שמישהו אחר יהיה שר לביטחון פנים, והוא היה מאפשר שמישהו אחר יהיה שר הבריאות, ולא ליצמן, השלוח גם שלו, ששומר לו על הבלוק ועל הבייס שלו. הוא היה באמת, הייתם רואים אותו עובד למענכם, אבל הוא רק מהפה החוצה, בהצגות הוא אלוף, את זה ניתן לו. ואנחנו רואים את זה, שאין הצעה רצינית, אין תשובות רציניות, יש רק המשך המשחק. וכשאנחנו אומרים כבר שבועות וכבר חודשים שנתניהו נאחז בשלטון והוא לקח איתו תשעה מיליון אזרחים כבני ערובה, אז עכשיו אנחנו הולכים להרגיש את זה עוד יותר. כי כאשר אתם תראו אם תהיה השבתה של המשק חלקית או מלאה או סגר כזה או אחר, אתם תרגישו עוד יותר בני ערובה ואתם לא תדעו. אתם לא תדעו אם זאת באמת ההחלטה הנכונה שהתקבלה משיקולים ענייניים ובריאותיים של בריאות הציבור, או שמא נתניהו חותר לסגר שגם יסגור את בתי המשפט, ובפרט ביום שלישי הקרוב. וזה הרגע לתת מבט אחד לכותרת אחת מטלטלת שעלתה השבוע, על כך שהשר אוחנה, שוב, זה שנתניהו שלף מהספסלים האחוריים של הליכוד, שם אותו במשרד המשפטים בזמן שהוא עצמו נאשם עם כתבי אישום, זאת אומרת הוא ידו הארוכה של נתניהו. זה, זה בלתי נתפס בכלל שזה יתאפשר תודות למנדלבליט שלא קם ואמר שזה מינוי בניגוד עניינים מוחלט. אז אותו אוחנה חתם על תקנה, והתקנה הזאת אומרת כך. שאם בעבר יכול שר המשפטים לעצור פעילות של בתי המשפט מסיבות של משבר ביטחוני, אז עכשיו יכול שר המשפטים, בעקבות התקנה החדשה, לעצור פעילות של בתי המשפט גם בעקבות משבר שכרוך בבריאות הציבור. טאדאדם! קולטים? זאת אומרת, אוחנה... חתם על תקנה שמאפשרת לו להרחיב את הסמכות ובכל רגע נתון מטעמים של משבר, של עת חירום, של בריאות הציבור, היה ערך משבר הקורונה, לעצור את פעילות בתי המשפט ולמעשה לעצור ולדחות את המשפט של אותו נאשם בפלילים שמינה אותו לתפקידו. תגידו לי, מה במשפט הזה נשמע למישהו הגיוני? איך, איך, איך יכול להיות שאני אומרת את המשפט הזה, ווואש קרה? כן, זה, זה, זה מה שקורה. איך, איך יכול להיות שזה קורה? וזה רק עוד סימן אחד. זה רק עוד סימן אחד לניסיונות של נתניהו לנצל את המשבר הנוכחי כדי להציל את עצמו ממשפט ומכלא. מפני שאם נתניהו יורשע בעבירות שמיוחסות לו, אז מחכות לו הרבה מאוד שנים בכלא. ואני עוד פעם חוזרת לנקודה הזאת, כי מבין כל הדרמות שיש עכשיו, הדבר היחיד שבאמת מעניין את נתניהו, הראשון במעלה, זה חירותו האישית. זה חייו שלו, זה שמו, זה מורשתו, זה חופש התנועה שלו, זה העובדה שהוא לא רוצה לבלות בין קירות הכלא. הוא רוצה להיות אדם חופשי, הוא לא רוצה לתת מחיר על מעשיו שעשה לכאורה, אם הם אכן יתבררו כפליליים, אוקיי? זה מה שמנהל אותו. ולכן אני חוזרת שוב, נתניהו חייב לזוז הצידה, הוא לא יכול להיות האיש שמנהל את משבר הקורונה. צוותים מקצועיים צריכים להוביל את זה. ולא איזשהו שר בריאות הנוכחי, שהוא שר כושל, שגם יש לו בעיתות שגרה, בעיתות שגרה ראינו את ההתנהלות שלו, את החברות שלו עם חברות הטבק, את הסיפור עם הפדופילית. האיש הזה כבר הוכיח לנו את סימני השחיתות שלו. לא הוא צריך להיות על ההגה, ולא המושחת ציבורית השני, ואולי גם פלילית, צריך להיות על ההגה. שניהם, כל השכבה המושחתת צריכה לעוף מההגה של המדינה, בטח ובטח בשעת משבר. וצריך להגיד כאן עכשיו לכחול לבן, אל תראו ואל תחתו. אל תיפלו לספינים של נתניהו ואל תיפלו לתרגילים האלה. יש כאן ציבור שלם ששם את מפתחו בכם או במפלגות שחברו אליכם כדי לעצור את הטירוף. אל תיתנו לו. והוא אומן מצגי השווא ואומן המניפולציות. אל תיתנו לו לקחת, להמשיך לקחת את המדינה הזאת בשבי ולנהל אותנו תוך זה שהוא נצמד לאינטרסים האישיים שלו. זה לא טובת האזרחים. אל תיכנעו, אל תבלעו את הספינים, אל תפחדו לעמוד על שלכם. ככל שאתם תעמדו על שלכם, ירדו המסכות והציבור ילך ויראה שהוא דואג אך ורק לעצמו. ולא לאזרחים. זהו, קצר, תפיצו את הסרטון הזה, תפיצו אותו, מפני ש... אמנם אתמול ראינו את רינה מצליח באולפן אומרת את הרגע הזה, אבל רוב הזמן באולפנים אנחנו רואים את הקשקשת ואת השופרות, ואנחנו רואים כתבים פוליטיים שמפרשנים פרשנויות מעוותות, שמנסות לדחוף את כחול לבן כן לקבל הצעות גרועות, ומנסות לייצר כאן מציאות כאילו אין ברירה, כאילו רק נתניהו, כאילו הוא מנוסה, כן מנוסה במה? מנוסה בלדרדר את מערכת הבריאות, מנוסה בלייבש אותה תקציבית כל השנים, מנוסה בזה שהימ"חים יהיו ריקים, בזה הוא מנוסה, אז הוא ימשיך. גם אדם שאומנותו, ששקרנותו היא אומנותו, גם אדם שאחראי למחדלים האלה, גם אדם שדואג רק לאינטרסים האישיים הפליליים שלו, הוא צריך להישאר על ההגה. לא יאומן הטירוף הזה, זה צריך להיות מוכה. מוקע בכל אולפן ועל ידי כל כתב, ומכיוון שזה לא קורה, אז אנא מכם, תפיצו את הסרטון הזה, תפיצו את המבזק הזה, גם את הגרסה הפייסבוקית שלו וגם את הגרסה היוטיובית שלו, תשלחו את זה בוואטסאפ לכל קבוצה ולכל בן אדם שאנחנו מכירים, כדי שהציבור יהיה ער ושהוא יבין שכל מה שקורה כאן חייב לקרות לטובתו. ולא לטובת נתניהו, וכדי שאנחנו נהיה עם העיניים פקוחות לראות שאף אחד לא חוטף אותנו ולא עובד עלינו ולא עושה עלינו תרגילים שלמים עד כדי משבר כלכלי, רק כדי להציל נאשם אחד בפלילים. אז זהו. תודה. עד כאן מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון שמוגש בך ובזכותכם, התומכים בקמפיין מימון ההמונים שלי, שמ... שמסייעים לי ועוזרים לי מדי שבוע להגיש כאן מבזק שמציג סדר יום אלטרנטיבי למה שרואים בתקשורת. סדר יום של אמת, סדר יום של פירוק ספינים, סדר יום של עובדות, שכולנו צריכים עם עיניים פקוחות להתבונן בהם. שיהיה שבוע טוב, תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, תהיו בריאים, תשתו הרבה מיץ תפוזים, יש בזה יופי של ויטמין C, זה מחזק את המערכת החיסונית. תעשו טוב, תקשיבו ל, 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 למה שאומרים אנשי המקצוע, למה שאומרים אנשי המקצוע, ותישארו עם העיניים פקוחות וכל הזמן על הכדור. עד כאן בינתיים, להתראות, שיהיה שבוע טוב ובריא. ביי ביי.